הערב יום פטירתו של רבי גרשום מקיטוב, גיסו של הבעל שם טוב הקדוש. המקובל הרב מורגנשטרן אמר, המתפלל על ציונו שבהר הזיתים כאילו מתפלל על ציונו של הבעל שם טוב הקדוש במז'יבוז'. ואכן רבים הם הסיפורים על כך שנושו בתפילה על קברו. סיפר האמרי חיים מויז'ניץ ששתיים מתלמידי הבעל שם טוב היו אצל רבי גרשום מקיטוב וראו שבאמצע התפילה הוא מרים את קופסת הטבק שנפלה ממנו ומריח בה. הדבר היה תמוה ביניהם, כיצד ייתכן שצדיק יתנהג כך? כעונש על כך שרוח הר הצדיק נגזר עליהם שלא יסיימו את שנתם. רבם, הבעל שם טוב הקדוש, ראה ברוח קודשו שנגזר עליהם איתה, ורצה ובטל מעליהם את הגזרה. בליל השנה רבה, סילק הבעל שם טוב מהם את המוחים. כשהתחילו את סדר הלימוד, הרגישו שאינם יכולים לכוון, ולכן קראו את הפסוקים בפשיטות, עד כדי כך שבקושי הבינו את מה שאמרו. אז הלך הבעל שם טוב, וחילק טבק לכל הנוכחים בבית המדרש. כששני התלמידים האלו הריחו מעט טבק, חזרו להם מיד המוחים, ואז אמרו פה אחד. אנו רואים שערכת טבק דבר גדול הוא. ומה לנו להריח אחר רבי גרשון שהרי ניתן לפעול לידו עניינים נשגבים? מיד פנה אליהם הבעל שם טוב הקדוש ואמר, דעו לכם שנגזרה עליכם מיתה בגין שיררתם אחר הצדיק רבי גרשון. ובכך שחזרתם מרוחם ניצלתם ממוות.